אחת הבעיות עם תמונות באינטרנט זה זכויות יוצרים. אומנם יש מפרע גדול, אבל כשאתם רוצים לפרסם תמונה שכזאת במסגרת עבודות שלכם, יש חשש כבד לתביעות ותמיד צריכים לבדוק טוב. מה הפתרון? מעבר לכל מיני מאגרים ופתרונות אחרים, יש כאן תמונות מקוונות של מייקרוסופט, שאתם יכולים ללא תגמולים כאן להשתמש בהם. למשל, תכתבו משהו, תכתבו ילד. תגידו לו כאן תחפש. הוא רץ כרגע על כל המאגר ומצא לי כאן 1,000 תוצאות חיפוש. אני יכול קצת להגדיל את הרשימה, אם אני רוצה לראות באמת התמונות יותר ככה. זהו, ואני יכול גם לדפדף. אם תמונה מסוימת מצא חן ביניכם, אפשר ללחוץ על זכוכית מגדלת לראות אותה בהגדלה, ואם היא בסדר, תגידו לה אוסף. והופ, הנה כאן התמונה התווספה, וזו תמונה שאתם באופן יכולים לגמרי להשתמש בה, אין אליה שום זכויות, מייקרוסופט פתחה אותה לכל מי שרוצה, התמונה מותרת. בואו נראה דוגמה, הוספה, יש לנו כאן אמרנו תמונות מקוונות, ובואו נכתוב הפעם בול, באנגלית. וקיבלנו כאן 69 תמונות של בול. מה קורה אם אני כותב כדור בעברית? שמתם לב? הפעם קיבלנו 1,000 תמונות. כלומר, לא תמיד העברית, האנגלית עדיפה כאן, ומכיוון שזה מוצר ישראלי, אז בהחלט כמות התמונות לגבי העברית הרבה יותר טובה. קצת מפתיע, אבל זה המצב. והנה כאן, תראו איזה יופי של כדורי סנוקר, אם אתם חפצים לאיזה עבודה שלכם, בהחלט באיכות סבירה, אפשר להשתמש בזה באקסל לכל מיני עבודות שכאלה. זה לא לתמונות של מודעות חצות, אבל כאן באמת למסגרת עבודות שלכם, אתם יכולים להשתמש בהם בצורה יפה וללא שום בעיות. ברגע שהבאתם אותם, כל התכונות של תמונות, כמו שהסברתי בהם מקודם, הכל זמין עבורכם. מה עוד? יש לכם גם הוספה כאן של תמונות מקוונות, אבל הפעם דרך בינג, כי זה גוגל, אז בואו נכתוב כאן תמונה מקוונות. מקום ממשל, ירושלים. אז לאחר שכתבנו את המילה ירושלים, בואו נחפש, ואנחנו עושים חיפוש באינטרנט. כמו שאתם רואים הפעם, אבל כאן, זה כבר אינטרנט. ומומלט באמת שתקראו כאן את כל ההנחיות לגבי דרישות הרישיון, שכל תמונה וכן הלאה, כאן באמת מייקרוסופט כבר מעבירה את האחריות אליכם. אבל אם אתם מחפצים, העבודה היא כמו מקודם. בוחרים את התמונה הרצויה, נניח התמונה הזאת, לוחצים עליה, ואני אומר לו למטה, אוסף, והתמונה, הנה כאן הרכבת התחתית בירושלים, נכנסה ישירות לעבודה שלכם. אפשרות האחרונה, אם אתם שמתם תמונות במסגרת הסקי דרייב, הקונן כאן שלכם בווב, תעיינו כאן, תמצאו את התמונות שלכם, ותורידו לכם אותם. היתרון היפה הוא שזה באמת יכול לשרת את זה בכל תוכנה וכל מחשב שלא תהיו ותיכנסו עם החשבון שלכם, תוכלו באמת להוריד את התמונות שלכם. מי שרוצה להוריד מפייסבוק, גם זה ניתן בחלק התחתון.